בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום ראשון, הראשון בספטמבר, השעה עכשיו 7:20 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו קצת גלים הבוקר בגובה 30 פלוס, ים מסודר בזמן של 6 שניות. אפשר בהחלט להשתעשע, מתחילים, סופטים, סאפים, גלשנים עם נפח, אולי אפילו גם קצת שורטים. בשעות הצהריים והערב הים במגמת ירידה קלה עם רוחות מערביות, צפון מערביות בינוניות שינשבו. מחר יום שני בשעות הבוקר גלים באזור ה-20-30 בזמן של 6 שניות ובשעות הצהריים והערב הים ממשיך במגמת ירידה. יום שלישי בבוקר גלים באזור ה-20 ובימים רביעי, חמישי ושישי ים נמוך מאוד. אז זה מה שצפוי לנו בשבוע הקרוב, שיהיה בהצלחה לכל מי שחוזר היום ללימודים ולגנים. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. זהו חברים, שיהיה לכולם שבוע טוב.